שישי בערב שמחת תורה, שמחה גדולה בעיר אופקים, כל הקהילה רוקדת יחד עם בחורה מכינה באופקים, סביב ספרי התורה, שמחים. הדבר הבא, 6:30 הבוקר, אנחנו מתעוררים כמו כל תושבי הדרום למטח של אזעקות ונפילות. אז אחרי כשאנחנו נכנסים, יוצאים מהממ"דים, אני פותח את הוואטסאפ שלי בשבת קודש, בחג, ואני מסתכל, מחפש לראות בקבוצת וואטסאפ של הקהילת כהנות שלי בעוטף עזה לקבל עדכון. הוא כותב לנו בקבוצה, חברים, חשש לפשיטה, כולם עולים על ציוד ונשקים, וברגע שהירי נגמר, אנחנו מתחילים סריקות במרחב. אני מעדכן את אשתי, ואומרת לי, פשיטה? לא הבנתי, מי פושט על מי? כאילו, הם פושטים. אני מעדכן את דן שכמובן אם צריך אני מגיע. ואז תוך כמה דקות האירוע משתנה. ונכנסים כמה מאות מטרים מכאן. 3 טנדרים עמוסים במחבלים חמושים מכף רגל ועד ראש. ב-RPG, טילי לאו, טילי מגל מסוקים, רימונים, קלצ'ניקוב. הם נכנסים כמה מאות מטרים מכאן. 2 מהם פונים ימינה ונוסעים בכיוון הזה. אחד מהם נכנס מתוך השכונה. כשהם רואים את הבתים של היהודים, הם מתחילים לבצע ירי. ובעצם למעשה שומע שהירי מתבצע כאן 200 מטר, 250 מטר ממני, אווירי. בהתחלה אתה עדיין לא קולט את זה. אתה חושב, מה זה, נפצים? כאילו, שהבוקר באמצע מטחי קסאמים, מי מפעיל נפצים? ואז אתה שומע את האוטומט, אתה מזהה את זה מהשירות הצבאי. אני אומר לאשתי להיכנס לממ"ד, לוקח את האקדח האישי שלי, לוקח כובע זיהוי של כיתת כהנות, ויוצא רגלי לכיוון הירי. אני לא לוקח את הרכב אפילו, כי אני מבין שזה ממש קרוב. אז אנחנו בריצה מהירה תוך כדי תפס המחסות. באחד מהקפיצה ממחסה למחסה, כשאני עם אקדח מופנה קדימה וכדור בקנה, אני מזהה דמות מולי, ממש בשבריר שנייה. המחבלים הגיעו עם מדים של צה"ל, הגיעו עם וסטים. המחבלים לא הגיעו עם שלט, אני מחבל טירבי. ואז מגיע איזשהו רגע מסוים שאין לך זיהוי ודאי. שאתה לא יורה, כי אולי זה עוד אחד מכוחותינו שנכנס לרחוב ואתה לא... ובשבריר הזה הוא יורה ראשון, הוא יורה צרור. בצרור הזה אני חוטף כדור ברגל, נפצע בירך, בחלק העליון של הירך. אני מדדה על רגל ימין, צועק לחבר'ה שמאחוריי, נפצעתי, קיבלתי כדור ברגל, ואז אני נוחת על הבטן, ככה, בצורה שאני מחזיק את האקדח עם 2 ידיים, על הבטן, ממשיך להסתכל קדימה. לימיני, נהוראי נהרג, בצרור הזה או בצרור שאחריו, כמה מטרים קדימה יותר, כנראה שהוא הספיק עוד להתקדם קצת. נהוראי נופל בקרב בזמן הזה. אחרי כמה זמן אני רואה שעדיין במחבל לא מתקרב, אני מוצא את הפלאפון מהכיס שלי, מיד שמאל, מניח אותו ליד הראש שלי, ואז אני מבצע 4 שיחות. השיחה הראשונה הייתה בעצם הקלטת וואטסאפ, לוואטסאפ השכונתי פה של הקהילה שלנו. הרב שולח הודעת וואטסאפ בשבת, אני מניח שזה יעשה הד, אז כל מי שרק יראה, יתלבט אם לפתוח או לא, אולי יראה שאני כותב את הוואטסאפ, אז כולם בטח יפתחו. ואני מקליט שם, חברים, מחבלים בשכונה, קיבלתי כדור ברגל, כולם ייכנס למרחבים מוגנים, לא לצאת. זו הייתה ההקלטה הראשונה. לאחר מכן, השיחה השנייה הייתה לרב שץ, החבר שלי בעוטף עזה, 20 קילומטר מכאן, שהוא זה שהקפיץ אותי בהתחלה, ואני אומר לו, דן, תבין את האירוע. זה לא פשיטה שהמחבלים יוצאים מעזה. הם כבר כאן באופקים. קיבלתי כדור ברגל מקלצ'ניקוב, המחבלים 20 קילומטר מאחוריך. הוא
בהלם, הוא מספר את זה לחבר שלידו, טל ממן. אמר לו, הרב שלך קיבל כדור ברגל באופקים עכשיו. אחרי שעה שניהם יהרגו בקרב, במבטחים. יכול להיות שהייתי האחרון שדיבר איתם. לאחר מכן, שיחת טלפון השלישית, זה לאשתי ולילדים. אני שוכב על הרצפה, ואני לא יודע איפה המחבלים עוד מסתובבים. אולי הם כבר הגיעו לבית, אולי הגיעו לרחובות. אני אתקשר אליהם לאבישג, מחבלים בשכונה, להיכנס למעמד, קיבלתי כדור ברגל, אבל הכל בסדר. השיחה הרביעית, זה למוקדן של מד"א, 101. אני מתאר לו מה קורה, מחבלים באופקים, קיבלתי כדור ברגל, אני שרוע על הרצפה, ברחוב, וכל זה תחת ירי ידיים, ואני יודע, מחזיק את האקדח, מלווה מבט, מחכה כל רגע שיתקרב מישהו.